חודש תמוז, כתוב בספר יצירה, שמה שבאים לתקן בחודש הזה זה תחוש הראייה. הכוח של הראייה ניתן לתיקון בחודש הזה שלנו. באמת, אתם יודעים שיש 12 שבטים, 12 חודשים, אז השבט של חודש תמוז זה שבט ראובן, שהקטע שלו זה ראייה, אז שמו ככה. ובחודש הזה גם כן יש אות מיוחדת לפי ספר יצירה לכל חודש, אז האות של חודש תמוז זה אות ח'. צריך להבין. והמזל של החודש הוא מזל סרטן, והשם של החודש הוא תמוז. ובואו ננסה רגע לראות מה יש כאן, מה כל הקוד הזה. מעניין, החודשים, השמות שלהם הגיעו מבבל, אבל חז"ל לקחו אותם כי הם ראו בהם סודות. כולנו יודעים שאלול זה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי, ודרשו דרשות בשמות של החודשים. ולכאורה, חודש תמוז זה חודש מאוד מוזר, החודש שלנו. למה קוראים לזה? תמוז זה שם של עבודה זרה. אז איך אפשר לקרוא לחודש יהודי על שם של עבודה זרה? זה מוזר. מה זה עבודה זרה הזאת? אני רוצה רגע להיכנס לזה. יש בספר יחזקאל, זה מופיע. כתוב בספר יחזקאל, שאחד מהנבואות שיחזקאל ניבא, הוא היה שם בבבל, והוא ניבא, הוא רואה כאילו את ירושלים שנמצא ליד בית המקדש, והוא רואה ליד הפתח של בית המקדש ממול, הוא רואה נשים מבכות את התמוז. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תראה אותו אבות גדולות מאלה, כאילו הוא רואה שם איזושהי התחלה של חורבן ליד בית המקדש, איזושהי התחלה של עבודה זרה. מה זה נשים שמבכות את התמוז? אז רש"י מביא פירוש. רש"י כותב שהתמוז זה היה עבודה זרה מאוד קשה, אז קראו לזה המולך. זה היה בעצם פסל שעשו ממתכת, חלול מבפנים, שהיו מדליקים אש בפנים, והוא היה מכוסה בכמה כיסויים, ואתם יודעים, קשה לנו להבין היום בעולם שאין לנו יצר של עבודה זרה, חז"ל ביטלו אותו. אבל פעם שהיה יצר של עבודה זרה, קשה להבין, אבל אנשים נמשכו לאקסטאז הזאת שהייתה שם, זה היה קורה בגיא בן הינום, איפה שהיום הסינמטק בירושלים, או שם אחד הסולטן באזור הזה, שם היו עושים את הטקס הזה, היה שם כמה שערים בשביל להגיע לפסל, והיה שם, קראו לזה תופת, התופת בגיא בן הינום, התופת זה היו מתופפים, עושים שם, מכניסים את כולם לאקסטזות עם טופים מאוד מאוד חזקים, ומוזיקה, וזה וזה וזה, ובעצם היו אומרים לפסל שהוא מבקש תקרובת, תקריבו לו, ומי שמביא קורבן מהצומח פותחים לו שער אחד, ומי שמביא קורבן מהחי פותחים לו עוד שער, ומי שמביא חס וחלילה שמרחם את הבן שלו, אז פותחים לו את השער האחרון, ואז הוא מניח אותו כמו מנגל על הידיים של הפסל הבוער הזה. שוב, נסו לדמיין את זה שיש פסל ממתכת ענק, בוער חלול מבפנים, יש מדורה בפנים, העיניים שלו מרצדות כאלה, זה נראה איזה מחזה כזה. ומה זה מבכות את התמוז? אז רש"י כותב שהיו שמים לו בדיל על העיניים. בדיל זה מתכת שהיא נהיית נוזלית ברגע שחם. ואז היה נראה כאילו הפסל בוכה. ואז הם היו עובדות על הרגש של האנשים, תראו, הוא מבקש לקרובת, הפסל בוכה, תיתנו לו. וככה היו משכנעים את האנשים להקריב. כלומר, זה סוג של עבודה זרה שהייתה נוגעת ברגש של הבכי. כאילו משהו כזה של איזה כאב שגורם לך כאילו ליפול לאיזה מקום כזה. זה פירוש של רש"י. יש אברבנאל. אחד מגדולי הפרשנים, היה שר האוצר בספרד, בזמן גירוש ספרד, היה ענק. אברבנאל מביא פירוש אחר קצת יותר כזה, שיכול גם להתחבר לימינו, שאין יצר עבודה זרה. הוא כותב שאנשים שהיו בוכות שם את התמוז, זה היה סוג כזה שבעצם היו יושבות בכניסה לבית המקדש ואומרות, יואו, הגיע עכשיו חודש תמוז, איזה חודש גרוע, קרו בו מלא דברים קשים לישראל, פרצו להיכל, אצל חומות ירושלים, ועמדו צלם בהיכל, וזה חודש תמיד דפוק, רק שיעבור החודש הזה. אברבנאל מסביר שזה היה אנשים האלה, כאילו כאלה מתבכיינות על המצב. עכשיו, למה זה כזה חמור? אומר שם אברבנאל, כי אצלנו כיהודים, אם יש משהו שהוא קשה, זה לא בא כאילו להגיד יש לך מזל דפוק. זה משהו שאמור לעורר אותך, אתה חושב, וואי, אני צריך לשנות כיוון. זה משהו שאמור לגרום לנו לשינוי, ולהגיד שיש איזה מזל גרוע, זה כאילו לנתק את ההשגחה. זה להסתכל על הכל ממבט כזה, כאילו, אין אצלנו, יש מושג, אין מזל לישראל. אין מזל, אנחנו לא תלויים בשום מזל. יהודי יכול לעשות מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, והוא יכול להפוך כל מציאות של חושך לאור, אבל ברגע שנכנסים למקום כזה שמתבכיינים, וכאילו תלויים במזל, ואיזה חודשים, לא לי מזל בחודש הזה, אז הדבר הזה, זה ניתוק מהמבט של אמונה על המציאות. זה נקרא לבכות את התמוז, זה סוג של עבודה זרה, שאתה תלוי במזלות ולא מאמין שהקדוש ברוך הוא איתך ונותן לך לבחור מה שאתה רוצה, תתקדם, תשתנה, תתעורר. שתי פירושים. בין כך ובין כך, רואים שהתמוז זה סוג של עבודה זרה שקשורה להתבכיינות. זה משהו שקשור לבכי הלא טוב.
ובאמת, בני יששכר, אחד מגדולי החסידות, היה בן אחיינית של רבי אלימלך מליז'נסק, היה צדיק גדול. אז הוא מביא שבאמת החודש הזה, זה לא סתם שהוא כזה. זה לא סתם שהוא התיקון של זה. יש לזה משהו יותר שורשי. למדנו את זה פה, כשעם ישראל הולך במדבר, והוא הולך להיכנס לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לה, כן, העם ישראל רוצה מרגלים, וזה, הקדוש ברוך הוא נותן אישור, שולחים מרגלים לתור את הארץ. מתי המרגלים האלה הלכו לתור את הארץ? זה היה לכ"ט סיוון. יום לפני ערב ראש חודש תמוז. הם הלכו 40 יום. כאילו עיקר הסיור שלהם בארץ היה בחודש תמוז. בחודש אב הם מגיעים למחנה ישראל עוד פעם, ואז הם מוצאים את דיבת הארץ רעה. אומרים, איזה מקום זה, ארץ אוכלת יושביה, יש שם ענקים, מקום גרוע, מתבכיינים. ואז, בליל תשעה באב, כמו שלמדנו, בעצם כל אחד הלך לאוהל שלו בעם ישראל, קיבלו את הלשון הרע על ארץ ישראל, כולם אמרו, איפה הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו? אוף, למה לשם? בשביל זה הלכנו כל הדרך במדבר, לא רוצים את המקום הזה, וכולם התחילו להתבכיין. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בחייה של חינם, בלילה הזה תבכו בחייה של דורות, והלילה הזה שהיה ליל תשעה באב, נחרב בית ראשון, נחרב בית שני, יום גירוש ספרד, יום הגירוש מגוש קטיף, ועוד הרבה דברים קשים קרו לעם ישראל בתאריך הזה במשך הדורות. אומר בני יששכר, בחודש תמוז קלקלנו את הראייה. הסתכלנו על הארץ בעיניים לא נכונות, בעיניים מתבכיינות. בחודש אב קלקלנו את השנייה, קיבלנו את הלשון הרע. ולכן תמוז ואב, תמוז זה התיקון של הראייה, ואב זה התיקון של השנייה. באמת, השבט של חודש תמוז זה ראובן, והשבט של חודש אב זה שמעון. ואנחנו חוזרים לחודש שלנו, שוב, מה קרה אצל המרגלים? הם כאילו אמרו את המציאות, הם ראו ענקים, הם ראו זה, מה רוצים מהם? אבל אמרנו שיש מבט שהוא מבט רגיל, וצריך להיות מבט כזה. תסתכל, נכון, הם לא צריכים להגיד, לכתוב מה יש ענקים, יש זה, יש זה. אבל יש עוד מבט שחייב להיות מחובר לעין. יש לנו עין אחת שצריכה להסתכל על המציאות, ועין אחת צריכה להסתכל למעלה. יש הקדוש ברוך הוא בעולם, ואם הוא רצה להביא אותנו לארץ, כנראה שזה מקום טוב. אם אני לא מבין כרגע למה יש פה ענקים, בואו ננסה רגע להקשיב לזה. הרי חז"ל אמרו שהם עשו הלוויות, הוא עשה להם הלוויות, שהענקים יהיו עסוקים בהלוויות שלהם, והם לא יראו שהם מסתובבים בארץ. הם אמרו, כולם מתים פה. הם היו מבינים את התמונה, הם אומרים, בוא'נה, הקדוש ברוך הוא סידר פה כאלה תסריטים שתסתדרו בארץ. אבל שוב, שאין עין שמסתכלת למעלה, היא רואה רק את המציאות, היא נופלת. זה דור שראה ניסים, מן מהשמיים, ראו קריאת ים סוף, ראו דברים מדהימים, אז מה, זה מה שיהיה קשה לקדוש ברוך הוא, כמה ענקים פה? אם הם הולכים גם עם העין הזאת, זה לא היה קורה. אבל העין הזאת התנתקה, הם ראו את הכל רק מהעין הפשוטה. וזה עין שמסתכלים רק בעין כזאת, מתחילים להתבכיין. זה קשה, נופלים להתבכיינות. אין את המבט העליון, את המבט האלוקי שמלווה אותנו כל הזמן. אבוי לנשמתי ברפש בו אני גוררת מאורי עוד אתן את הדין בפומבי ובאלו הרגעים כמה שניתן, כמה שנותן לעצמי אתנצל על כבודך שנרמס מפאת אני והוא אתה תלוי בקרבה את ידך לא תגלה את פניך תסתיר והוא אתה תלוי בקרבה את ידך לא תגלה את פניך תסתיר ואחר אותי אתה כבר מכיר די די די
die, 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 die. Die, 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 die. I die, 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 die. Die, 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 die. Die, die, di, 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 die, di, die, di, die. בזויה רצוצה עומדת איתנה שירתך רפואתי לאוזני הערלות הגדיל שיחתי על כנפייך הקשורות ושבועתך שנשכחה בין הזוטות ורק אם תיתן ורק אם תזכיר אשביע נפשי בך והוא אתה תלוי בקרבה את ידך לא תגלה את פניך תסתיר והוא אתה תלוי בקרבה את ידך לא תגלה את פניך תסתיר ואחר אותי אתה כבר מכיר די, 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 די איי די, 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 די די, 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 פצצות. רן ראשון, הוא חיבר את זה, לגמרי. ובאמצע התפילה, פתאום שאנחנו מגיע לבית כנסת, הוא אומר לי, אני רוצה לבוא רק לכמה שניות. ואני תמיד עומד כזה ליד ארון הקודש, שם אני עומד להתפלל, זה הפינה שלי. ושחר נעמד ליד ארון הקודש, אנחנו באמצע פסוקי דזמרה כזה, באמצע התפילה. ושחר תופס את הפרוכת. אני אומר את זה פה, למרות שהוא לא נמצא כאן, הוא מעט שבחו ככה, גם שלא בפנה. והוא אומר,
השם נתת לי, השם לקחת לי, והוא בוכה תוך כדי זה, איש שמך מבורך לעולם, לעולם, כל מי שהיה בבית כנסת לא יכל, כולם כזה התקרבו לשחר, כולם חיבקו אותו באמצע התפילה כזה, אנחנו עומדים מחובקים ליד ארון הקודש, כולם בוכים, ולאט לאט אנחנו שומעים בחוץ מהרחוב, כאילו אנשים קמים בבוקר לבשורה הזאת, וצעקות ובחיות, וכל התפילה מעולה בבחיות, ומאוד מאוד קשה, ואחרי זה באותו יום ההלוויה, שאי אפשר לתאר, כולם, כל מי שהיה פה וחווה, לקחת כזה דבר קטן ולהכניס לאדמה, זה דבר מאוד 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 קשה, אין מילים, צעקות, ואני באותו שבוע, היה לי איזה שבוע של נסיעות, לא הייתי באזור, ואני יצאתי מהיום הראשון של השבעה עם תחושה קשה, הרגשתי כאילו גם הרבה דיבור כזה של רגשי אשמה, ומשהו כאילו כבד מאוד, כטבע העולם. וחזרתי אחרי איזה יומיים שלושה, ופתאום קלטתי משהו אחר, כאילו משהו התהפך פה בכל התמונה, פתאום כאילו גם שחר וגם לינור, עם כל הכאב, הם לא תשתשו אותו, כאילו זה לא היה איזו אופוריה, כאילו היה כאב, אבל היה דיבורים של אמונה, והסתכלות קדימה, שזה מה כאילו, אם זה מה שנגזר, אז אנחנו מקבלים את זה באהבה, משהו שאני עמדתי נפעם, וכי אני חושב שכל מי שהיה בשבעה הזאת היה נפעם מהדיבורים האלה, כאילו זה היה לא רגיל. שחר ולינור הקרינו איזה אור על כל מי שהגיע, וכל השיעורים וכל מה שסבב את זה היה משהו מאוד מיוחד. אנחנו גם בעקבות השבעה הזאת, אחד הדברים שתמיד רצינו שיהיה כאן בבית הכנסת, זה יהיה ספרייה, כאילו, בית הכנסת פה התחיל מכלום, ולא היה סתם ספרים מעניינים, רוצים ללמוד משהו, חבר'ה מגיעים לכאן השבוע גם התחילו להגיע בערבים, רוצים ללמוד פה תורה, ואין כלום, אין ספרים. היה חלום כאילו לעשות ספרייה, אבל איך ככה נגייס לזה איזה משאבים. ולא יודע, תוך כדי השבעה יש עניין, כתוב בהלכה, לתת צדקה לעילוי נשמת הנפטר. אז רצתי, שמתי איזה קופה כזאת, איזה צלחת, איפה בפינת קפה שם, בבית של אתי, שמתי בכניסה, וכתבתי לעילוי נשמת התינוק, אז אמרתי מה שייכנס, נקנה מזה משהו לבית כנסת. עכשיו, ציפיתי, תראוני, שאתה שם צלחת בשבעה, אנשים שמים שקל, שניים, יצא מזה איזה 100 שקל, נקנה איזה ספר, לא יודע, משהו. אני מגיע בסוף השבעה, ורן אומר לי, תשמע, תיקח את זה, כי זה סתם, חבל שזה יסתובב ככה. אנחנו סופרים, ויש שם למעלה מ4,000 שקל בצלחת. כאילו, אנשים פה, כאילו, במין שפע כזה נתנו שם, וברוך השם, עם זה, ועוד אחרי זה עוד אנשים הוסיפו עוד, בנינו ספרייה מדהימה, ששמה של מיכל מתנוסס עליה, בצורה מאוד מאוד יפה, עם ויטראז' כזה, וכאילו הזכוכית, וברוך השם לומדים בזה כל שבוע, לעילוי נשמתה, וכל בוקר אני משתדל גם ללמוד לעילוי נשמתה. ואז בשבעה דיברנו, ואני לא רוצה עכשיו להעריך, כאילו בלי כל קשר למה שקרה השבוע, לאור הגדול הזה שעוד שנייה נדבר עליו, אבל בלי קשר, גם אם לא היה קורה כל מה שקרה השבוע, הקשר עם מיכל הוא נצחי, זה לא איזה אבדה שהולכת ונעלמת, כי אנחנו מאמינים בתורה שלנו שהקשר בנשמות אל נצח, ואמא ואבא שהביאו ילד לעולם, אפילו שלא בא לידי פועל, אפילו שהוא נפל בדרך, אז הקשר עם הנשמה הזאת ממשיך הלאה, וזה נשאר לדורי דורות. וודאי שהקשר עם מיכל הוא משהו נצחי, וזה כזה דיבור שלי תמיד עם שחר, שבחולדה יש קבר צדיקים, שאפשר לעלות להתפלל בו, זה הקבר של מיכל, הייתה צדיקה מתוקה תמימה, ואני ממש מרגיש שהיא השפיעה הרבה פה, ומשפיעה פה הרבה על המקום, וזה משהו ששחר ולינור זכו לו, שהקשר הנצחי עם הנשמה המיוחדת הזאת, שהוא לא יפסיק, ובעזרת השם גם תחיית המתים, וזה משהו של נצח. אבל מה שקרה השבוע זה מדהים, כי יש מדרש, יש פסוק בנביא, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לנחם את ישראל, כתוב שאחרי כל הגלות, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו, כתוב, נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, דברו אל לב ירושלים, וקראו אליה, פסוקי נחמה גדולים. אז המדרש כותב שהקדוש ברוך הוא מנחם את ישראל, הוא לא אומר להם נחמו עמי, הוא אומר נחמו, נחמו. הוא אומר, עם ישראל עבר גלות קשה, אני אנחם אותם בכפליים. הנחמה תהיה כפליים מכל הקושי. זה נקרא בחז"ל, נחמו, נחמו, שהנחמה תהיה בכפליים. ככה אנחנו מצפים שיהיה בגאולה השלמה. ופה, בסיפור שלנו, היה מעין גאולה קטנה בכפליים. הקדוש ברוך הוא עשה נחמו, נחמו עמי. וכולם יודעים את זה, אני חושב, לא כולם, אבל הרבה יודעים פה. שחר
אחרי כמה ממש שבועות, אני חושב שזה היה ממש בסוף ה-30 בחודש, הוא מתקשר אליי, אומר לי, אני רוצה לשלוח לך משהו, ואל תספר לאף אחד. כי אני עוד לא רוצה שזה, אני אספר רק כמה אנשים. הוא אומר לי, עשיתי עכשיו הבדלה, קיביתי את הנר של ההבדלה ביין, כמו שנוהגים, אתם יודעים שיש כאילו מהיין שנשפך בקידוש, יש עניין תמיד שישפך קצת יין לשפע על השבוע הקרוב, ואת הנר של ההבדלה בדרך כלל לא מכבים בפו, אלא מכבים אותו בתוך היין. ומהכיבוי של הנר ביין נוצר נטיפים של שעווה. הוא אומר לי, תראה, זה נראה כמו, כאילו, הוא אמר לי שהיה לנו שבת קשה, קצת כאב, הרבה כאב על החיסרון, וכזה, כשעשיתי את ההבדלה וגמרתי, הסתכלתי על היין, זה נראה כזה צלחת אדומה, ושתי כמו עוברים קטנים. אז שחר אומר לי, תראה, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו, אמרתי לינור, יהיה לנו 2, ואני לא יודע אם זה כל כך שימח אותה שאומר לי את זה, זה קצת מעצבן אפילו, די, כאילו, בסדר. אבל ככה הוא ראה את זה, וכשלחתי את התמונה, אמרתי לו, וואי, אתה לא כזה מדומיין, זה באמת נראה כאילו, זה באמת מדהים, זה לא, זה תמונה מדהימה. ואחרי כמה היה, גם זמן קצר מאוד, באמת גילו שהם בהיריון, אתם יודעים, ממש היה מאוד מאוד קצר, ולא רק שבהיריון, אלא באמת גילו כאילו שיש 2, ואז אני מקבל עוד תמונה משחר, של האולטרסאונד ושל הנר של ההבדלה, אחד ליד השני, שזה נראה אותו דבר, ממש, כאילו רואים את הקשר כל כך בצורה חזקה, ומעניין, וברוך השם השבוע זה יצא לעולם. והגיעו השתי מתוקות האלה. של עצב מתרסק על קיר, מחפש ניגון שמח שיעיר, שיקח אותי אליך קרוב, מעורבב מחושך ואור מרבה טוב, מעורבב מחושך ואור מרבה טוב. אני חולם בלילה להתחלה, שחיפשתי את הלב מצאתי תפילה, שאיבדתי את הדרך פתחת חלום, ולא נתת לי ליפול לא לישון, לא נתת לי ליפול לא לישון. שהכל הפוך נתת לי יד ולימדת אותי שאני לא לבד, שהכל הפוך ביחד ניצד, רק אתה אני ואתה ביחד אחד, ביחד אחד, ביחד אחד. שוב חוזר הביתה עודר וחופר, בטפס על עץ שפעם עמד בחצר, מסתכל למטה איך עבר הזמן, מערבב עבר שחור עם עתיד לבן, מערבב עבר שחור עם עתיד לבן. ולימדת אותי
שאני לא לבד, שהכל הפוך ביחד ניצן, הקטן היא ואתה ביחד אחד, ביחד אחד, ביחד אחד. אייל אזיני, הורג שכיחים. עם עץ ביד, נופל מיישים יש אלוהים לכל העצים בחצר, אסף זמיר פה, תנו לו כפיים. הגעתי לפה עם הנגנים, 4 נגנים יש לי. מנגנים בכל מקום שקוראים לנו. מנגן את השירים שלי, משלב מוזיקה מזרחית עם מוזיקה אלקטרונית, עם שירים אישיים שלי, קצת שירים מהמקורות, פיוטים. קודם יורד המוזיקה. כמעט תמיד המוזיקה מגיעה לפני המילים. אני כותב את המוזיקה, ואז באות המילים מלמעלה, לא ממני. הן מתלבשות על המוזיקה. אבל כמעט תמיד זה המוזיקה, לפני המילים.